כשחדה צהובה, יאללה. שיש שם כוכב לכיוונה, בלי קצת, תגיד, תגיד. ניידות, אנחנו נגד כיוון התנועה כרגע. טיפה הוא נוסע לצאת החוצה, אני נוסע לצאת מחוץ לעיר. נגוד הקשר. שני עצור ביד. היה לך שווה את זה? לכיוון קמ"ג דיקמן. ככה ככה היית בטח. אני מודיע לך שוב פעם וחוזר על מה שאמרתי. נהגת באופנוע, שאופנוע שלא רשאי לנוע לא על הכביש ולא בשטח, ונהגת עליו למרות שלא הוצאת רישיון מעולם.